עם מי שטוב לו ושמח שיבוא, הוציאו את הכובש טל בן חיים, עכשיו הוציאו גם את הכובש שלומי אזולאי. לא, תראה את אלה שנכנסו, איזה שלושה חילופים בסביבות ה-20 מטר של אקו, מגיעים אליו והוא מאבד אותם ככה בשלומי אליות, הייתי אומר. כאן קדימה לבן בסד, בן בסד מוטה את יצחקי. כדור אדיר, שולח המחמיץ הכי גדול של השבוע שעבר למשקוף של הפועל אקו. פה לא הייתה החמצה, אבל פה הייתה... כאן קדימה לבן בסד, בן בסד מוטה את יצחקי.